שלום אמיר, מה שלומך? תודה, ימים מורכבים, מעניינים. כן, אתה נמצא, אתה לא רגיל להיות כל כך הרבה זמן בישראל, אה, כמו שאני מבין, בתקופה האחרונה, נכון? כן, אתה יודע, די נתקענו פה, אבל אתה יודע, זה ישראל זה ישראל, ויש המון עניין במה שקורה בתקופה הזאת, אז אנחנו צריכים להיערך לזה. אתה חי בסין כבר די הרבה שנים, וסין היא כיום בבית שלך. אתה יכול לספר לנו קצת, כאילו, סין הרי התחילה הקורונה, ו... כבר היא בדרך החוצה משם, מה התחושות שלך, מה אתה חש שם קורה כיום מבחינת הקורונה? מבחינת קורונה, היום הודיעו גם שיש אפס נדבקים בפעם הראשונה, כולל אלה שמגיעים מחוץ לארץ. הרגשה בסין שהקורונה מאחוריהם. בימים אלה יש את ה-2 big meetings, שזה בעצם הכינוס החשוב ביותר של ממשלת סין, שממנו יוצאות כל ה-policies העתידיים לשנים הקרובות, ובמיוחד לפוסט-קורונה. Uh, הכוונה שלהם זה לחזור לשגרה באופן uh, מלא ככל האפשר, עם ההאטה בביקושים ובעיית, נקרא לזה מלחמת הסחר, מלחמת ההגמוניה ובעיות בתחבורה הבינלאומית. אבל בסך הכל uh, אני חייב להגיד שבפעילות שלנו בסין חזרו לעבודה מלאה במאה אחוז, uh, התחילו לסגור עסקאות, uh, התחילו לבצע השקעות בתוך סין, uh, לא כל כך הורידו משכורות. המשיכו uh, לקיים חוזים. זאת אומרת, אין את התהליך שקיים כרגע בישראל, שאתה מרגיש שיש גם חזרה מאוד איטית וגם כל הנושא של כיבוד התחייבויות הוא לא יהיה אותו דבר כמו שהיה לפני. סין הרי נכנסה לקורונה ראשונה, יצאה מהקורונה הראשונה, מה המצב עכשיו בסין מבחינת הקורונה? ההרגשה שלהם ששלב הזה של הקורונה הסתיים. היום אפס נדבקים בסין, פעם ראשונה כולל אל אלה שהגיעו מחו"ל. אנחנו נמצאים בתוך שבוע ה-2 meeting, שזה בעצם האירוע הפוליטי הגדול ביותר בסין במהלך השנה ובמיוחד בחמש שנים האחרונות. בעצם הכרזת מדיניות לתקופת פוסט-קורונה, סדר עדיפויות נכון, דגשים בכל תחום וכל תחום. זה ברמת המדינה, ברמת הפרובינציה, ברמת העיר, מיניסטריז שונים. מאוד חשוב לשים לב לפרטים האלה. ההנחיה בסין היא לחזור חזרה לעבודה באופן מלא וכך בוצעה. אצלנו, בכל הגופים שקשורים אלינו, הייתה חזרה מלאה לעבודה, קיימו את כל החוזים, מבצעים השקעות. מבחינת המערכת הפנימית, המערכת חזרה לשגרה. בניגוד לכאן בארץ שעדיין החזרה היא חלקית בלבד והסכמים לא בהכרח יחזיקו מעמד. יש הנחיה כללית לקיים הכל, יש הזרמת כספים נקודתית לפי הצרכים. בסך הכל הכוונה בסין היא לשדר עסקים כרגיל, אבל כולם מודעים לכך שהביקושים ירדו, והמהלכים עם, עם ארצות הברית יהיו מורכבים בלשון המעטה, וגם כל נושא של סחר בינלאומי ותעבורה בינלאומית ייקח לו הרבה זמן, וזה יפגע בשוק. כמו שאתה קצת, כמו שאמרת, תקוע בישראל, יש הרגשה שישראל תקועה באמצע בין סין לארצות הברית. השאלה אם זה באמת ישראל תקועה או שכל העולם תקוע בין ישראל, בין סין לארצות הברית? כן, תראה, זו שאלה מצוינת. אני, אני חושב שישראל לא לבד בסיפור הזה. זו לא החלטה שמדינת ישראל צריכה לקבל. אני יכול להגיד שחברת אפל מצד אחד ובריטניה מצד שני הם בדילמות uh, as we speak. אפל היא uh, חברה אמריקאית, יש לה שוק ענק שם, supply chain שם, מפעלים שם. והיא לא יכולה להימצא בסיטואציה שהיא חייבת לבחור באופן טוטאלי. היא צריכה למצוא פתרונות למצב, ואין ספק שצריך להתייחס למצב, וצריך לעשות שינויים והתאמות. מדינות אירופה ומדינות אסיאתיות נמצאות באותה סיטואציה. אנגליה, שהיא כן עושה אימפלימנטציה של 5G, שזה באמת האזור הכי רגיש שישנו, נמצאת בדיונים מאוד אינטנסיביים עם ארה״ב, והיא מתעקשת לעשות את זה. יש סוגיות בצרפת, יש סוגיות באיטליה. כולם נמצאים תחת הלחץ לצמצם את התלות הסינית. ישראל היא עוד אחת מהמדינות שהן בעלות ברית של ארצות הברית. יש לכך פתרונות, אפשר להיכנס אליהם אם אתה מעוניין. השאלה באמת, אתה יודע, אפל היא מעצמה מטורפת מבחינת כחברה, בריטניה קצת יותר גדולה מישראל. השאלה עם ישראל בגלל שהיא קטנה כל כך, לא צריכה לפחד יותר, כי קל יותר למעוך אותה, אם היא, אם, היא, אם היא תעשה יותר מדי בעיות לארץ. זאת נגיד, אם היא תחליט להקים מפעל, את, את הנמל החדש, שהוא יהיה סיני, תפעול סיני, או לא יודע, דברים שהם יהיו, כן, אגרוף בעין לממשל האמריקאי. בהחלט צריך לשים לב לנקודות רגישות. אני חושב שלבנות עוד נמל, או להכניס אמצעי תקשורת, או סוג מסוים של מכרזים שהם נחשבים... נכס לאומי או רגישים מבחינה ביטחונית, בוודאי שצריך לשים לב למה שהאמריקאים אומרים. ייתכן גם שצריך לשנות תהליכים. אבל להגיע למצב שבו צריך לבחור צד, זאת אמירה אה, על סף הלא אחראית. אי, אנחנו לא צריכים לבחור צד, אנחנו צריכים לעשות התאמות. חייבים להתייחס לרגישויות האמריקאיות. אבל כמו שאף מדינה בסדר גודל, גם של ישראל, שהיא אמנם לא גדולה בהיקף, כזה האוכלוסייה שלה או השטח שלה, אבל היא מאוד גדולה בהשפעה שלה על אינובציה ותהליכים בינלאומיים ורגישויות פוליטיות. היא בעניין הזה אולי לפעמים יותר חשובה מאנגליה, גם מבחינת יכולת אינובטיבית. היא לא יכולה להרשות לעצמה לעשות משהו שהחברות האמריקאיות לא עושות, או שמדינות שהרבה יותר קרובות. צריך לא... לדרוך על דברים שלא צריך להתקרב ביניהם. בטח לא בדיפנס, לא, בטח לא בתשתיות מסוימות, אבל מכאן שהחברות נעצרות ולא רוצות לפעול בסין, כי חוששות שאנחנו צריכים לבחור צד, ברוב המקרים לא צריך לבחור צד. יש תחומים שיהיה צורך לבחור צד, ואפשר לפרט אותו. עיקר העיסוק שלך בתח... בתעשיית ההייטק והחדשנות. מה אמורות לעשות? הרי היה הת... כמעט התחילה תקופה חדשה, נחתם הסכם סחר עם סין, האמריקאים כאילו כבר נכנסו, באה הקורונה, בלבלה את הכל. ומה עשו עכשיו חברות הייטק שקצת, עוד פעם, אני צריך ללכת לסין, אני צריך לגייס השקעה מסין, או אוותר על זה? איפה, איפה אתה, מתי היית צריך עכשיו להציע או לחשוב כחברת הייטק? מה היא צריכה לעשות עכשיו? Yeah, חברות הייטק צריכות להסתכל על סין כדבר שלא הולך להיעלם, והולך גם להשפיע עליהם בשוקי היעד שלהם וגם בתוך ישראל, ללא קשר מה תהיה תוצאה, נקרא לזה, מלחמת ההגמוניה. בין ארצות הברית לסין. סין לא הולכת לשום מקום, הסינים יגיעו בצורות שונות. אבל יש פה הזדמנויות שנגזרות מהסיטואציה. למשל, יש אינובציה סינית שהיא יותר טובה מאינובציה מערבית בתחומים מסוימים. אפשר לעבוד איתה בשווקים שלישיים. יש מקומות שהסינים מאוד ישמחו לעבוד עם חברות ישראליות כקבלני משנה ולאו דווקא בפרונט. יש מצבים שאפשר להקים אה, ברנדים מגבילים, אתה לא צריך, אתה יכול לפצל חברה גם לשתי חברות או לחברות בת או בכל מיני סטרקצ'רים אחרים, ויש מודלים של דיינאמיק ג'י ויז, שאתה יכול לשחק עם הבעלויות בהתאם לסיטואציה. יש פתרונות גם ברמת הסטרקצ'רים, גם ברמת מה לעשות עם סינים, כי סינים זה לא, לא כל דבר קשור לסין עצמה. גם צריך לזכור ש... כשאומרים סין או סינים, סין, אתה כולל הונג קונג, אתה כולל טייוואן, אתה כולל חברות בווייטנאם בבעלות סינית, אתה כולל סינים כפרסונות, איפה עובר הקו? אז צריך מאוד להיזהר ולהגיד אני עם סין לא מתעסק. אה, זאת אמירה שיש בה מרכיב התאבדותי וגם לא נכון עניינית. יש תחומים שהם שחור, אתה יודע, יוגדרו. אם אתה תתעסק עכשיו באמצעי תקשורת או בדיפנס, או בדואל יוז, בבעיה. אני מניח שגם בסייבר יש בעיה רצינית מאוד. אבל תחומים כמו... התחום הרפואי על כל האפליקציות שלו, תחומי מזון, תחומי חקלאות, תחומי אנרגיה. לא ייתכן שחברות לא יפעלו בשוק הסיני. נושא של השקעות הוא נושא אחר. יש מקומות שבעלי המניות אמריקאים לא יסכימו לבעלי מניות סינים, וזאת עובדה שיצטרכו לטפל בה פר קייס, בתעשיות מסוימות בוודאי. ויכול להיות שבחלק מהמקרים הכנסה שבעלי מניות מעל היקף מסוים, כמו שקיים בארצות הברית, מעל 25% אחוז, או בכלל, יש כאלה שברמה האישית הם לא אוהבים את זה, יצטרכו להתייחס פר קייס. אבל לבוא ולהגיד, אני לא לוקח כסף סיני, זה תלוי איפה שוק היעד שלך, זה תלוי בהצעות האלטרנטיביות שלך, זה תלוי ברגישות האמריקאיות של האנשים הספציפיים שאתה עובד איתם. אז לכן, צריך להבין, יש הזדמנויות שנגזרות מהשינויים האלה. יש הרבה פחות תחרות לחברות ישראליות עכשיו. החברות הא� הם לא וולקמת בסין, אז... תראו, זה כבר הדדי, זה לא רק שהאמריקאים לא רוצים את הסינים, גם הסינים כבר לא כל כך רוצים את האמריקאים. אל תעשו לנו טובה, לא רוצים אתכם. כן, תראה, אנחנו כבר נמצאים יותר משנה בתהליך דיקפלינג. יש תהליך היפרדות, יהיו סטנדרטים סינים, יהיו supply chain סינים, יהיו נורמות סינים, השפעות פוליטיות סינים, מערכי בריתות, ויהיו כמובן האמריקאים שהם אלה שהיום הדומיננטיים. אני לא יכול... סין לא תיקח את... תגבר על ארצות הברית ועולם האינוביישן בעידן הקרוב, זה לא רלוונטי, תהיה פה, תהיה פה תחרות. תראה, הבית הלבן הוציא גם מסמך מפורט לפני איזה שלושה ימים, שמגדיר בצורה מפורשת, שחור הלבן, אנחנו משנים את הגישה מול סין לגישה תחרותית. סין היא מתחרה של אמריקה, אנחנו לא נגד סינים בוודאי. אנחנו גם לא, לא רוצים שסין תתפתח, אנחנו פשוט, זאת תחרות בכמה סקטורים, כמובן בכלכלי, בפוליטי, בהשפעה האזורית, בתשתיות, ואנחנו נתייחס אליה בצורה תחרותית ולא כאנטי. כתוב, אני, מי שרוצה לבחון אה, את הסיטואציה, חייב לקרוא שני מסמכים, אחד זה מסמך הבית הלבן הזה, ושנית, הסיכום של ה-2 meetings. יש לך עמדות פורמליות של שתי המדינות, מזה זה כמובן ירד כלפי מטה. אבל כל אחד בסוף יעבוד לפי התעשייה שלו. התעשייה שלך יש לה מאפיינים, ויש לה הזדמנויות ואיומים. אז כל אחד שיעשה סוואפ, ויראה מה ההזדמנויות, מה האיומים, מה החוזקות שלו, מה החולשות שלו. צריך להבין, החברות סינית מתחזקות, ויכול להיות שאתה רוצה לחבור איתן בכלל החוצה. אז תסתכל על סין לא כמפחד, לא מפחד, כן ולא, אלא בוא נבחן את כל המשמעויות של מערכת היחסים איתן. סטארט-אפ ישראלי עכשיו היית אומר לו, תחכה אם אתה מחפש כסף סיני, או אתה מחפש השקעה מסין? או, או, או אל תחשוש, או תקים ברנד סטארט-אפים. עכשיו, הרי צמאים נורא לכסף, זו תקופה קשה להם. הרבה חברות, יש להם קושי לגייס עכשיו כסף. אז יש מצב שמייאוש הוא ייקח נגיד סין, וזה, אתה יודע, כוסת הרעלה שלו יכול להיות אפילו. אז אני חושב שזה תלוי באיפה שוק היעד שלך וכמה כסף יש לך להשקיע בתהליך. אם אתה נמצא בשוק, במקום ששוק של היד שלך הוא בסין, חד משמעית, תעבוד קשה לגייס כסף סיני, כנראה שהוא יהיה קל יותר מבחינת גיוס. אם שוק היד שלך הוא שם, וגם השיתופי פעולה הטכנולוגיים והשיתופי פעולה האופרטיביים והיצוריים, הם קשורים לסין. לא הייתי מפסיק לרגע. אם סין היא לא מקום מרכזי, זה תלוי במשאבי המנג'מנט שלך והמשאבים הפיננסיים. אם יש לך מספיק יכולת ו-BandWish לגייס... במספר מקומות בו זמנית, לא, לא הייתי פוסל את סין, פשוט אם הייתי מקבל הצעה הייתי בודק איזה אלטרנטיבות יש. כנראה שזאת לא העדיפות, זה לא עדיפוי כי זה מרגיז אולי אנשים אחרים. אבל סטארט-אפ לא יכול להרשות לעצמו להחליט, אני מעצמה ואני מתנתק מאזור מסוים, אלא אם כן, אין לו לא משאבים לטפל בתהליך הזה. יש מקומות שאתה יודע מראש, יש לך בעלי מניות שלא מוכנים לקבל סינים, אז אתה חייב להתעסק עם זה. בקיצור, קייס ביי קייס. אפשר לסיכום, אתה מדבר הרבה על ה-two meetings, יש סיכוי שה המפגש העצום הזה שקורה עכשיו בסין דווקא יוליד איזשהו רעיון לפשרה עם ארה״ב או יוליד איזשהו, אתה יודע, אולי הם יבינו במקום להכריז עוד יותר מלחמה, יורידו להבות או שאין מה לצפות לזה? אני אישית לא חושב שתהיה הורדת להבות יותר ממשהו טקטי. הבעיה היא בעיה גיאופוליטית, אי אפשר כמעט לשלוט על ההיסטוריה. ההיסטוריה עושה אנשים, לא אנשים עושים היסטוריה בהרבה אספקטים. זהו, אין מה לעשות, יש כוח עולה. יש כוח שהחליט לשמור על מעמדו ולא לוותר, זה לא הולך להשתנות. עד נובמבר בכלל הרטוריקה והאלמנטים הפופוליסטיים ישחקו תפקיד מאוד חזק, בעיקר מהצד האמריקאי. הצד הסיני, אני חושב שינסה כן להרגיע, ככל האפשר, כי אין סיבה להצית את זה בהיקפים כאלה חוץ מהבחירות. ולאחר מכן, זה לא משנה אם יהיה משטר רפובליקני או דמוקרטי, הבעיה הזאת תישאר. לכן היא בעיה גיאופוליטית שתלווה אותנו בכל, אני אקרא לזה, אפילו העשורים הקרובים. ואנשים שחיו בשנות ה-70 והכירו את המלחמה הקרה על השנות ה-80 ופעלו עסקית, גם מול רוסיה וגם מול ארה״ב, מכירים את ההיסטוריה הזאת. אני חושב שיש שרידים שיש פה אנשים הרבה, עולי ברית המועצות לשעבר, שיכולים גם הרבה לייעץ בסיטואציה הזאת. זה לא אותו דבר, אבל יש מרכיבים דומים. אנחנו במלחמה קרה עם תחרות שהאספקט הטכנולוגי שלה הוא כל כך חזק, יותר מאשר הוא היה מול רוסיה. גם שם היה תחרות לחלל, ואתה יודע, היו הרבה אלמנטים צבאיים. כאן זה יותר טכנולוגיה שהיא חוצה גבולות. הדרך לעבוד במלחמה קרה, היא, היא בסופו של דבר להבין שהדבר הזה הוא יושב לך כמו פיל בחנות חרסינה, אבל עדיין אתה חייב להיות בחנות. אם אתה תברח, אז אתה צריך לעקוב מה החברות האמריקאיות עושות, בסוף. אתה יודע, יש נטייה לבוא ואנחנו נהיה ילד הכאפות. אל, אל תעשה כלום, אבל הילדים הגדולים עושים מה שהם רוצים. אנחנו לא יכולים להיות ילדי הכאפות, ומצד שני אנחנו כן צריכים להתייחס לרצון האמריקאי. אז צריך להבין מה עומד מאחוריו. ויש גדול, גדולים מאיתנו, תראה, אינטל עכשיו נמצאת בסיטואציה מאוד מאוד מורכבת. ואתה יודע, אינטל, לא צריך להסביר מה המשמעות שלה, ולא רק, יש מה עם בואינג, יש שם כל כך הרבה מטוסים קיימים, אתה גם אם אתה תפסיק למכור לסינים כל המטוסים של בואינג שם, ומה עושה ארבאס, העולמות האלה הם מורכבים. אז אני מציע פשוט לאנשים ל, ללמוד, לא לצפות, הבעיה לא תיעלם. כמו שהקורונה לא בדיוק תיעלם כל כך מהר, ההשפעות שלה, אנחנו נכנסים לתהליך של מיתון. יש רבים, בצדק, טוענים שהמיתון הזה הוא לא חצי שנה-שנה, הוא ארוך טווח. הוא אומר שהשיקולים הם לא השיקולים שלפני הקורונה, זה שיקולים, מה נעשה כאשר הצמיחה היא אפסית או אולי שלילית? מה אנחנו עושים, שיש הרבה פחות cash בקופה? באיזה תעשיות אנחנו מתמקדים, מה המודלים העסקיים שצריך לעבוד. מודל עסקי שאומר אנחנו נגייס ונגייס רלוונטי לתעשיות מאוד מסוימות. רוב התעשיות יצטרכו לעבור לביזנס. איך תעשה את זה? אז עכשיו צריך להתמודד. תודה, אמיר. תודה, מאיר. האי יש שקט מול סין לא ייגמר בזמן הקרוב? כי לנו עוד הרבה חודשים של רעה